בשביל היופי. הנה השריקה, מסי, רוצה עוד אחד, מסי, בבקשה! מה אני אומר לך? אין אנשים כמו. הוא קם בבוקר עם חום, ועכשיו הוא מחמם פה את כולם. צמד למסי, פעם נוספת, 3-0 ארגנטינה. אמרתי לך על הקרקע. אמרת שלא על הקרקע. שלא ראיתי. הנה, ותקורדו בריד מצלם למשפחה. כן, אני אמרתי שאני לא ראיתי, ואתה אמרת שאולי שכן. רק על הקרקע, כי זה קרוב.